רגע להתחיל. אוקיי, אנחנו חושבים שהישיבה טוב. גבי, לפני הפתיחה, אנחנו חושבים שהישיבה היא לא חוקית. עכשיו, הבאנו את המחאה שלנו על הנושא הזה. רן, אני רוצה כמה שכולות, באמת, אנחנו גם חברים. אל תדבר בשם החוק, כי באמת... מי ידבר בשם החוק? אני חושב שיש יועצים משפטיים ומלווים אותם אנשים. אנחנו לא צריכים להגיב על הדברים האלה. אנחנו פועלים על פי חוק, זה המועצה. אפשר לא להסכים, אבל באמת... היועצת המשפטית תסביר לנו אם הבחירה הייתה חוקית. אבל חבר'ה, תנו לי לנהל את הישיבה. האם הייתה הצבעה חוקית? תנו לי לנהל את הישיבה, בבקשה. אנחנו חושבים שהיועצת המשפטית... החוק קובע אני פותח את ישיבת המועצה. אתם יכולים להפריע לי. אני פותח את הישיבה ונעשה את ההצבעות. לא, תפתח. אני אכבד אתכם, אני אתן לכם לשאול שאלות. אתם האחרונים שתגידו לנו מה חוקי ומה לא. אחרונים. אם תרצו נימוק אני אסביר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. פעלנו בהתאם להנחיות היועצת המשפטית. על פי חוק. החוק דורש הצבעה. איפה ההצבעה? איפה הייתה הצבעה? האם הייתה אני הצבעה? מתכבד לפתוח את ישיבת המועצה 9:24. אם תפריעו לי, אני אעלה אותם להצבעות. היועצת המשפטית דיווחה שהייתה הצבעה. זה דיווח שקרי. מבקש לפתוח לסדר היום. למה לא להגיד אם הייתה הצבעה או לא? אתם לא תכבדו את הבקשות שלי, אני אכבד אתכם. אל תכבדו את הבקשות. אתם פועלים בניגוד את ההנחיות. יש יועצת משפטית. אל תהיו בהתאם להנחיות. איפה היא? אבל אני מנהל את הישיבה. האם הייתה הצבעה? דווח במשרד הפנים למה דווח? זה שקר או האם זה דיווח שגוי? אנחנו לא היינו שותפים להצבעה. ההצבעה צריכה להיות כזו שמודיעים יש... אנחנו רואים להצביע בעד היועצת המשפטית דיווחה על הצבעה. חברים, אני קורא פעם שלישית ואחרונה. האם זה דיווח שקרי? אני קורא פעם שלישית ואחרונה. היועצת מי המשפטית שיפריע לי לנהל את משקרת? הישיבה, אני פשוט אעלה להצבעות וחבל. אנחנו רוצים דיון מכובד, גם חברי, אפשר להיות חברים, גם כשלא מסכימים. אני מבקש, נתחיל. בסדר, חושב שבפעם הבאה, אם רוצים לשנות ישיבה, מקובל עלינו השינוי, רק תעשו לפי החוק. החוק דורש אף אחד לא הצבעה. פעם בניגוד לחוק. לא הייתה הצבעה. לא? לא הייתה הצבעה. נדרשת הצבעה. אתה היית שותף להצבעה? לא הייתה הצבעה. שהייתה הצבעה? ודאי, היועצת משקרת. האם את שיקרת בדיווח שלך למשרד הפנים? אני לא מתכוונת לענות, אני עניתי למשרד הפנים, היה לי איתם זה, אני ניזונה ממה שהועבר לי, אוקיי? שיש הסכמת רוב. היועצת המשפטית נדרשת הצבעה. גם דווח למשרד הפנים על ידי היועצת המשפטית שהייתה הצבעה. כתב במפורש פעמיים שהייתה הצבעה. גם ביקשנו ממך הצבעה. מהמנכ"ל ביקשנו להצביע. כדי לדחות את הישיבה צריך הצבעה. היועצת המשפטית דיווחה פעמיים למשרד הפנים אני שואל חברים, לא שותפים להצבעה. זאת אומרת שלא הייתה הצבעה. המשמעות היא שדחיתם את הישיבה הזאת בלי הצבעה ברוב, בניגוד לסעיף 6. שגם אין רוב. לא, אנחנו לא התכוונו לישיבה, אבל לא ייתכן שדוחים לא לפי הכללים. ולא ייתכן שהיועצת המשפטית לא מדווחת אמת, ולא ייתכן שהיא לא עונה לי. קודם כל, אני רוצה לשאול לצעוק על היועצת המשפטית. חברים, אני מבין שבאתם לשבש את הישיבה. אני מעלה להצבעות, חברי המדינה. שאלנו שאלה ואנחנו... אני מעלה להצבעות, קיבלת תשובה. מה התשובה? קיבלת תשובה. האם אני הייתה פעלתי הצבעה? בהתאם להנחיות, ביקשתי יומיים דחייה בשל נתונים הייתה הצבעה או הקיימים. לא, גבי, זהו, הייתה הצבעה או לא, זהו, זו השאלה. מאוד פשוטה, ועליה אנחנו מקבלים תשובה. הייתה הסכמת רוב. אני חושב שלא נתקבלה תשובה, נתקבל... אני יודע מה הייתה, הייתה הסכמת רוב, לא הייתה הצבעת רוב. הסכמת רוב. נדרשת הצבעה, גבי. אנחנו מבקשים שלהבא שרוצים לעשות דחייה, יעשו הצבעה. פעם הבאה, אני אתן לך את ההפניה לרופא ממני לא, אין לי בעיה עם לא, הדחייה. אין לנו בעיה עם אתה רוצה הדחייה. להמשיך לחפור בהפניית רופא שלי? אין לנו בעיה עם תודה, בוא נרד הדחייה. מזה כבר, יאללה, סליחה, הבנו. לא, אתם לא יכולים לשלוח לנו זימון לישיבת מועצה. חברים, צריכה להיות הצבעה על התאריך. גם אנחנו רוצים שזה יהיה נוח לנו. אתם לא יכולים להכריח אותנו. אם אתם רוצים להכריח הצבעה, הכרחתם אותנו. לא הצבענו ואף אחד פה לא הצביע. בינתיים, ולכן אתם רואים שירי לא נמצאת פה. למה? אין לי מושג, אני לא... כי אתם קובעים בלי להתייעץ איתנו ובלי לעשות הצבעה.
אני חושב שהנושא הזה גם מוצה. מבקש שלהבא אנחנו- היועצת המשפטית אמרתי לך, תענה לנו, קיבלת אני יושב ראש תשובה הסיעה מסודרת. הגדולה במועצה, אני מבקש מהיועצת המשפטית, אני פונה אליך באופן אישי, אני מבקש שתעני לי, כשאני שולח לך מייל, אני מבקש שתעני לא, לי, לא. אם אני מתקשר, אני מבקש שתדווחי לי, כי את לא. היועצת גם פה- המשפטית גם שלי. תקשיבו, אני מבין שכנראה לא נהיה בהסכמות היום, ולכן, לא בהכרח. לכן, כי אנחנו פועלים בהתאם לכללים. עכשיו, הכללים לא נראים לכם, זה בסדר. מותר לנו לא להסכים. אתם, בסופו של דבר, חלק מקבוצה שנקראת חברי מועצה. על חלק מהדברים נסכים, ועל חלק מהדברים לא נסכים. בסוף היועצת המשפטית, מה לעשות, אמרתי לך, אתה רוצה לאבא, לא לאבא. אנחנו נסגור בסוף הישיבה היום מועד חדש, מועדים חדשים לישיבות מועצה, ונתקדם בעניין הזה. עם כל הכבוד, אמרתי לך, אם תרצה את ההפניה הרפואית, שתבוא תראה, אני אתן לך אותה מתנה. מה זה קשור? אתה צריך לבדוק גם מאיתנו אם זה הפניה רפואית. האם בדקת גם איתנו? די כבר. אתה יכול להגיד טעינו, לא עשינו הצבעה, בוא נמשיך. אני לא עשיתי הצבעה. זה הכל, נדרשת הצבעה, על זה אנחנו מתרעמים, גם דווח שהייתה הצבעה. כולל עתירות נגד חלק. חברים, אני חוזר, אני לא יודע איפה רשום הצבעה. בהסכמה אפשר לדחות. וגם אז כך פעלנו, זה הכל. תקראו את החוק הזה, מופיע בבירור. אני מבקש כמה עדכוני מועצה, מחר יום השנה לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה, שנרצח על ידי בן עוולה, בשל מחלוקות פוליטיות ושנאה פוליטית שהביאה לרצח הנורא. אנחנו כולנו מחויבים להפחית את הלהבות, להקטין ולהרוג כל שנאה אפשרית, ולצמצם עד כמה שניתן את המילות הפוגעניות ואת ההסתה, על מנת שלא נגיע לעולם לסיטואציה שבה בכלל נוקטים באלימות, וכמובן לא נגד אלימות נגד נבחרי ציבור וראש ממשלה בכלל. אלימות היא דבר הנורא ביותר, ואסור לנו בכלל לתת ליד ולהיות חלק מהדבר הזה. לכן אני פותח בזה היום הערב את ישיבת מועצה, ואני מבקש מכולנו, מכל מי שצופה בנו בבית, לעשות כל מה שאפשר, לצמצם מחלוקות, גם כשיש אי הסכמה. לגבי הצפון, התבשרנו לפני שעה קלה שיש לנו, לצערנו, הרוגים בצפון, בנהריה. גם דיברנו עם תושבי הצפון שכבר מעל שנה מחוץ לבית. אירוע קשה, פגיעה ישירה בבית. אנחנו גם דיברתי עם חלק מראשי הרשויות בצפון, הם מוזמנים אלינו, אנחנו נשמח לארח אותם במזכרת בתיה, ככל שירצו ויחפצו, ביתנו וליבנו פתוח עבורם. בשבוע שעבר ציינו יום הולדת 141 למושבה. זאת ההזדמנות שלנו לברך קודם כל את הקהילה הנהדרת של מזכרת בתיה. קהילה חזקה, היסטוריה משמעותית, שורשית. אנחנו שמחים גם לחזק אותה. רק השבוע התבשרנו שהמוזיאון החל יחד עם מכון את התיעוד הארכיוני, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. שימור של החומרים שלנו, אנחנו נמשיך לשמר את העבר על מנת לתת באמת את העתיד הטוב ביותר לדורות הבאים שלנו. ובהקשר הזה גם לברך ולהודות למנהלת המוזיאון לאילנית ולכל הצוות שלה על העבודה הברוכה במוזיאון. אני מבקש לתת כמה עדכונים שמתבצעים כרגע ביישוב, כמה עדכוני עשייה. לאחר ההשקעה בקיץ, גם במוסדות ובכלל, לאחרונה הסתיים מתחם החוגים. גם תודה למחלקת ההנדסה, תודה למרכז הקהילתי. סך הכל התברכנו במרכז חגיש, שייתן מענה טוב יותר גם למוזיקה. סך הכל בשנתיים האחרונות, תוך שנתיים וקצת, הצלחנו להקים קונסרבטוריון יפה ומכובד, מעל 200 נרשמים. זה גם הגשמת חלום שלנו כאן, גם באופן אישי, ואני שמח מאוד על כך. מעבר לזה שגם מחוץ למבנה חדשנו באיזשהו ציור קצת על המורשת שלנו, הסמלים שלנו מאחורי המבנה, בגב המבנה של המרכז הקהילתי. אז גם על כך תודה, גם למפעל הפיס, גם כמובן לכל השותפים במחלקת ההנדסה במרכז הקהילתי. שמח לעדכן שהמרפאה הווטרינרית
במסגרת בתיה הוצבה מרפאה וטרינרית, היא תופעל בקרוב, יזרדו אותה ובשורה באמת במסגרת בתיה. אני מקווה שנמשיך בשנה הקרובה, יהיה לנו מרפאה כל שנוכל בעלי להשכיר. הערכים על 4 שמחים. כן, אני מקווה מאוד שנוכל גם לייצר מספיק רופאים וווטרינרים שיבואו ויעבדו שם. מה עם וטרינר? יש לנו כרגע וטרינר זמני, אנחנו נצא למכרז שוב, הם לא מגיעים, גם כשהם מגיעים, לא, יש וטרינר, אבל... זמני, אופירה, אני אענה, הוא זמני, דוקטור נבו, כן. ואנחנו מקווים לצאת למכרז בקרוב עוד פעם, על מנת שיהיה לנו וטרינר קבוע, ואני גם מקווה מאוד מאוד שנוכל גם להתחדש בפקח וטרינרי לראשונה בשנה הבאה, והדברים האלה יעזרו לנו מאוד. הוא עוזר, אתה יודע, בכל נושא תברואה, בנושא פיקוח וטרינרי, כלבים משוטטים. עד היום יש לנו 2 פקחים במחלקת הפיקוח, זה לא מספיק. אנחנו רוצים לייצר אפשרות, אנחנו מקווים שנצליח להוציא מכרז ולגייס עוד אחד כזה. זה החזון שלנו, אנחנו רוצים באמת צוות של וטרינר ופקח, פקחים, שיסתובבו וייתנו טיפול ומיטבי לשפר את התנאים. רק ייתנו גם כמה ימים לווטרינרים אחרים, כמו שאמרנו אנחנו משתדלים, תראו, הם נעלמים, הווטרינרים נעלמים, הם לא באים לרשויות המקומיות, הם נעלמים. נכון. רובם אגב לא רוצים לעבוד בתקנים, הם רוצים לעבוד בשעות פרטי. בסדר, אנחנו מתמודדים עם זה בשלטון המקומי בכלל. יש מקומות אחרים שמקבלים הרבה יותר. בכלל, אני אומר לנו פה, העובדים בעולם המוניציפלי הולכים ונעלמים. צריך להבין את זה, צריך להכיר בזה. שבוע שעבר פגשתי את ראש עיריית חולון, השאלה הראשונה שהוא שאל אותי, מה עם העובדים אצלך? אני אומר לו, אתה שואל אותי מה העובדים אצלך? אתה משלם פי 2 שכר ממני, אתה עיריית חולון, מעל 200,000. הוא לא מצליח, נעלמו לו כל מחלקת ההנדסה, נעלמו לו מערכים שלמים בתוך העירייה. יש קושי עצום לגייס עובדים, ובטח אצלנו פה במועצה, כל מי שמגיע למחלקת שומע את השכר פשוט הולך הביתה. אנחנו רואים את זה בחינוך, אנחנו רואים את זה בהנדסה, אנחנו רואים את זה בהרבה תחומים. ומה לעשות, את השכר ואגף השכר לא אנחנו. הדבר יש לנו קצת שליטה, זה קילומטראז', החזקת רכב, קצת שעות כוננות, וגם זה בשוליים. לצערנו הרבה מאוד אנשים חדשים שמגיעים לרעיונות לא נשארים, פשוט מחפשים רשויות גדולות, וגם ברשויות הגדולות אני מבין שהם לא נכנסים, אז כנראה שהמצב... אז זה לגבי המרפאה הווטרינרית. עדכון על נחל עקרון, החלק של האגם, עשינו לפני שבועיים ישיבת סטטוס, אנחנו מתקדמים. השלב הזה כולל את היסודות, את הכלונסאות של השביל שיורד מהגבעה אל הדק שיש שם, הדק על האגם, ובונים את 2 חדרי המדרגות שעשו את הסירקולציה של המים. בסך הכל הפרויקט מתקדם, אני מזכיר את כולם, הוא תוקצב מקרן לשטחים פתוחים דרך רשות הניקוז, ואני מקווה מאוד שאנחנו כבר ממשיכים לגייס כסף מהחלק שסיימנו באזור שאול והשביל אופניים. אנחנו רוצים להמשיך אותו עד בסוף, עד רחוב האשל. אני מניח שייקח עוד שנה, שנתיים לפחות הגיוס, אבל אנחנו על זה וכבר נערכים להתמודד על הקולות הקוראים הבאים של הקרן לשטחים פתוחים. גשר נחל עקרון בין רחוב גולד לשצ"פ שמגיע לאזור בית הכנסת ידיד נפש, אז בוצעו חלק מהכלונסאות, מחר יבוצעו עוד. לאחר שתהיה השברה, בעצם הבטון יתחזק, יביאו את הגשר ויציבו אותו. גם בשבועות הקרובים אני מניח שהחברה תגמור לעשות הכל ומחלקת ההנדסה תאשר אותו, נוכל גם להתחדש גשר. במקביל, צוות ההנדסה התחיל את הפיתוח גם באזור בית הכנסת של ידיד נפש, מתחבר אל הגשר, דרך שצ"פ 348, אז גם זה כבר קורה בשטח, ואני מניח שימשך בשבועות הקרובים. אגב, זה גם בשורה לתושבי בר-לב, שיש בית כנסת ראשון, פעיל, אחד מתוך 2 שאושרו בתב"ע. הכנסת השני של קהילת בר-לב, האשכנזי, שמתוכנן על רחוב סוויסה שם בסמוך ל-18, נכון? 20? סמוך
18-20 שם, הוא בעבודה מתקדמת, יש להם כבר יותר. הם יעלו לשטח, אני מקווה בקרוב, ומגייסים כסף. משרדי הרווחה, המועצה אישרה תקציב לעשות שיפור ושיפוץ למשרדי הרווחה, יש לנו עובדות חדשות שם, ועשינו עוד כמה עמדות לעובדות, אז אני מקווה שגם את זה סיימנו נכון, זה יסתיים, אז גם נגיד תודה למחלקת ההנדסה ולרווחה, ואפילו קיבלנו מעל 20,000 שקל השתתפות של משרד הרווחה, אז גם נגיד תודה למפקחת המחוזית של משרד הרווחה, אנחנו בעניין הזה שמחים שנוכל לתת שירות טוב יותר בתחום השירותים החברתיים. אני שמח לעדכן מחד ולא שמח לעדכן מאידך, כי הצלחנו להשיג תרומה לגבי המקלט של אשכול 7, אז יש לנו היום, לפני שעה הוצבה מיגונית, הצלחנו להשיג תרומה מארגון קשרים למען השלום, אז יש להם מיגונית ממש צמודה למבנה. תודה לדני ברון שסייע לנו מארגון קשרים למען השלום, ואני מקווה שהתושבים שם באמת יתארגנו לשפץ את המקלט. אני מבין שהם מתארגנים עכשיו. אני יכול להדגים אותך שיפצו את המקלט, שיפצו את המקלט, אבל זה לא מספיק, כי ייכנסו שם. שיפוץ אמיתי זה לטפל בבעיה. אמיתי זה והבעיה זה מאות אלפי שקלים, זה לא יהיה. נכון? עד הפינוי בינוי. עד הפינוי. בסדר. בכל מקרה, אנחנו את החלק שלנו הציבורי, הם ביקשו, פגשתי אותם, הצלחנו להשיג תרומה ובאמת זה יצא, אני שמח שזה יצא, אני שמח שהם מרגישים קצת יותר טוב מבחינת מיגון, וכמו באמבולנס שהבאנו לפה, אמרנו אז רק ללידות, פה אני אומר שלא נזדקק. שלא נזדקק ושרק ישחקו שם הילדים ולא... זה היה האירוע שהיה את הנזילה מהגן? כן. יש שם נזילה שורשית במבנה, אין לנו פתרון לזה, כי אף אחד לא יודע איפה הבעיה. צריך להכניס חברה לתוך מיליון פרטי, אף אחד לא יקרה שם למועצה, צריכים לגייס כסף. לצערי אני אומר את זה. בסוף זה חלק טוב, לגבי שאר הדברים, נראה לי שאני ככה אעצור פה נועם, אנחנו נתחיל את הסדר יום, וזה, ככה. יש לנו 3 שאילתות, את השאילתות אנחנו נשיב עליהן או בישיבה הבאה או בישיבה לאחר מכן בהתאם להוראות, אז נועם, אנחנו נכין אותן. יש 2 הצעות לסדר, אני מבקש, יש לנו 2 הצעות, הצעה אחת, 2 הצעות מצד האופוזיציה, אז בבקשה, נציג האופוזיציה לגבי ההצעות לסדר, יש לכם 2 הצעות, תעלו אותן ונשיב להם. יש לי לפני שאתה מעלה את ההצעה, אני מבקש, יש הצעות לסדר שזה יגיע גם אלינו, שאנחנו נראה על מה מדובר. בסדר? אנחנו ביקשנו לפני הישיבה שההצעות לסדר היום ייכנסו לסדר היום של הישיבה, זה לא קרה, זה אמור לקרות, התקבל מייל במועצה בנושא הזה, וגם ההצעות לסדר היום אמורות להיות מחולקות לחברי המועצה. הוא העלה את זה, זה יקרה לאבא. קודם כל אפשר גם לשלוח לחברי המועצה, כששולחים אפשר לשלוח לכל חברי המועצה, יש לי בעיה. בעיה, פשוט אנחנו אמרנו לנועם. אני אומר, אפשר להכיר הכל על נועם שלא נושם, אבל אתם כבר שולחים מייל, אפשר להוסיף עוד 4 מיילים ולסגור את זה. אני אומר, אין בעיה, פשוט נועם שלח לנו מייל חוזר, שזה יתקבל. טוב, בסדר. אוקיי, בבקשה, ערן. אורי, אתה מתחיל? אני אתחיל, אם כי אני אעלה את זה עוד פעם אם זה לא יובן או לא, בגלל שלא קיבלתם את החומר. אנחנו מבקשים להעלות לדיון את נושא הצהרונים והקייטנות במתנ"ס. צהרונים וקייטנות זה נושאים חשובים מהם כמוהם, וחלק נפרד מחינוך הילדים שלנו. תושבים מצפים לתמורה הולמת ומלאה בעד התשלום שהם משלמים עבור פעילות זו. מבדיקה שערכנו עולה בראייתנו כי התשלומים הם הרבה מעבר להוצאות ולמה שהילדים מקבלים, כפי שנציג בניתוח שערכנו על דוחות 2022, כי הם הדוחות האחרונים שפורסמו פומבית במאגר גיידסטאר של משרד המשפטים. אנחנו מבקשים לדון במליאה בעודף הגבוה, קרי יתרה חיובית שנוצרת מהפער בין תשלומי ההורים והילדים בגין הפעילות ובין ההוצאות בגינה. אני רק
על רמת שביעות הרצון של ההורים והתלמידים וכן על מיצוי הצהרונים. להלן הנתונים כפי שהתקבלו בבירור 18, מידע על פי עקפי פעילות בדוח 2022, צילום מהמסך מהדוח, העליתי אותו לאקסל, נמצא בנספח 1. ניתן לראות את העודף הגדול שמייצרות פעילויות הצהרונים והקייטנות. הכנסות של 9.7 מיליון בפעילות לגיל הרך, יש הוצאות של 8.3 מיליון, מה שמייצר עודף של 1,400,000. בקייטנות על הכנסות של 2.5 מיליון יש הוצאות של 2 מיליון, מה שמייצר עודף של 0.5 מיליון. ביחד זה כמעט 2 מיליון עודף. ואז על הדבר הזה צריך לייחס את הוצאות הנהלה וכלליות שעומדות על קרוב ל-2.3 מיליון שקל. עשינו תחשיב כדי לייחס אותם פעם אחת לפי הגודל של כל סעיף מההכנסות ופעם שנייה כאחוז מההוצאות, ומה שאנחנו מוצאים, מה שנקרא, ניקח את המספר הקטן יותר, פעילות הצהרונים מייצרת עודף של מעל 530,000 שקל, פעילות הקייטנות מייצרת עודף של 315,000 שקל, ואנחנו שואלים מדוע לא כל הכסף מושקע בילדים, לאן מנותבים הכספים. אנחנו רואים שיש פעילות של חוגים שהיא הפסדית, מינוס 470,000, אנחנו רואים שיש פעילות של ספורט שהיא הפסדית, מינוס 240,000, הבריכה הפסדית, ואנחנו שואלים 5 שאלות. שאלה ראשונה, מה נעשה עם עודף הכסף מפעילות הקייטנות ומדוע? זה אמור ללכת לטובת הילדים. האם מישהו אמר להורים שהם מממנים פעילויות אחרות? איך אנחנו מייעלים את הפעילויות ההפסדיות? שאלה שנייה. אגב, זה שאילתה או הצעה לסדר? זה הצעה לסדר היום. הצעה לסדר. כן, אבל זה יותר שאילתה מאשר הצעה לסדר. הצעה לסדר היום, אני רוצה שנדון מה עושים עם עודף הכסף מפעילות הקייטנות והצהרונים ומדוע לא מיידעים את ההורים שהפעילות הזאת, הכסף שהם משלמים לא מושקע רק בפעילות. איך אנחנו דואגים שהפעילויות ההפסדיות לא יהיו כאלה? מדוע העודף שנוצר לא חוזר לרווחת אותם ילדים? כסף קיים. האם אנחנו עושים מעת לעת סקרי שביעות רצון, ואם כן מה התוצאות שלהם? ומה אחוז התלמידים שנרשם לצהרוני המתנ"ס מדי שנה מסך התלמידים? מה המגמות שינוי? אנחנו מבקשים לדון בנושא הזה. חלק גדול מהנתונים אין לנו, הם נמצאים אצלכם, בגלל זה העברנו את ההצעה מבעוד מועד. כאמור, היא לא חולקה לחברי המועצה כנדרש, וזה הנושא שאנחנו מבקשים לדון עליו. אני מבקש להוריד סדר היום, מאחר ולהבנתי יש חוסר בהבנה בסיסית בכלל של מה זה המתנ"ס ומה תפקידו וייעודו. יושב פה אדם שהיה פה 5 שנים יושב ראש מתנ"ס. מתנ"ס זה גוף מלכ"רי, אין לו שום עודפים, אין לו שום יתרות. כל הכסף, יש יחידות שמייצרות יותר הכנסות ויש יחידות שמציעות. ולכן, רק אני מסתכל על 2024, דוח תשפ"ד, שבמקרה הקשרתי, מי שפגשה, בדקתי, הרמתי טלפון. דוח 24 לצהרונים, מינוס 40,000 שקל. אי אפשר ביד ימין לבוא ולדרוש חינוך ולפתוח צהרונים ואלה בזמנו, ודיברנו, ישבנו ביחד על נושא הצהרונים. אנחנו פותחים פחות כיתות, פחות מ-25 ילדים. מי מממן את זה? ממנים את זה יחידות שבהן קצת יש יותר. בסוף השנה מתאזנת. אין שום כסף. אתה יודע, רק מנתון אחד, כי אני באמת יכול לדבר פה עוד שעה, אני לא רוצה להעלות אותך. הצגות, רגע, אני לא הפרעתי לו, הוא דיבר 7-8 דקות, אל תפריעו לי, אני מבקש, אני רוצה לתת תשובה מסודרת, כי לא יהיה פה דיון, כי אני מוריד את זה מסדר. אני רק רוצה לענות ברמה, גם חברי. אין דבר כזה עודפים ויתרות, ואיזה משהו נסתר, ואיזה משהו שמעלימים. אם הייתם יודעים כמה עולה סט ההצגות בשנה, התיאטרון הזה, למרכז הקהילתי, לא היית שואל את השאלה הזאת. אם היית יודע כמה פעילויות, אירועים בשנה, הרי המועצה, אורי, מממנת את שכר המנהל ספורט, היא מממנת את השכר מנהל תרבות. כלומר, אם היו עודפים, כפי שזה מתואר, אז בוודאי שהם היו מושקעים, אם היו מושקעים, הרי אנחנו, אתה, כולנו, הרי אישרנו את השיפוט של מתחם ניצן, ושדרגנו את זה, וקנינו מזגנים. כלומר, אם היה מיליונים למרכז הקהילתי, אז בוודאי שאני כראש מועצה הייתי תופס אותם. והייתם אומרים, קחו את זה. זה לא אתה מערבב סכומים. בדיוק הנקודה. אתה מערבב סכומים. אולי כדי שזה יותר ברור. הנקודה היא פשוטה.
שהתקבל בצהרונים, שאם... הוא גירעוני. הרגע שנייה, לא לפי בדיוק, לפי הדוח, גם יש יתרה בצהרונים בלבד של זה הדוח של 2022, 1,400,000. אתה בא ואתה אומר לנו כאן, מה שאנחנו יודעים, שהכסף הזה, היתרה מהצהרונים, הולכת ומממנת דברים אחרים במתנ"ס. אמרתי, כמו הכדורגל ההפסדי או פעילויות אחרות. זה לא אמרתי. אבל גם אם לא אמרת, זה נכון. ככה צריך להיות. אמרתם את זה בישיבת ככה צריך ההנהלה להיות. הקודמת. שניכם אמרתם את זה בישיבת ההנהלה הקודמת, אתה וגבי. אני אמרתי, ההורים הולך לטובת... אם היה שם גירעון, אז איך היו מכסים אותו? שאלה, איך היו מכסים אותו? נניח שהיה שם גירעון ובכדורגל היה יתרת זכות. איך היו מאשרים? רגע, אולי רגע נבהיר את השאלה בפשטות. אז אני רק מחדד, אני אמרתי שתשפ"ד למשל, אז לגבי 22, אפשר לעשות דוחות אחורה גם ל-20 וגם ל-18 וגם ל-15. אני מסתכל על השנה האחרונה, כדוגמה, שנה האחרונה, במקרה, רגע, אז אני אומר לך, במקרה, גם יצרנו ביחד ועבדנו בצהרונים, ואני אומר לך, הדוח עכשיו הולך להיות מוגש למשרד החינוך אחרי שרואת החשבון חתמה עליו, הולך להיות מינוס 39,000 שקל. כלומר, אפשר לקחת לדוגמה את 22, שעל הנייר בדוח, לכאורה יש איזשהו עודף. אני אומר את זה, כי לא זה. בסוף יש עודף אמיתי, 500,000 לא אמרתי שאין עודף, רק אני זה אומר... לא לכאורה, יש שם ממש... רגע, אבל אתה מחזיר אותי 2.5 אחורה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. בסוף, אני מדבר על המהות, כי על 22, זה, איך אומרים, השכנים שלנו, היא לפת מת. בוא נראה, דוחות. רגע, אני אומר לך, שיבואו הדוחות הבאים, הרי זה הכל מוצג לציבור, אף אחד לא מסתיר פה. אני ביקשתי את הדוחות האלה של 2023 וסירבו לתת אותם. באופן מפורש מתנ"ס הודיע שהוראה של חגית איסר לא לתת את הדוחות הכספיים. אלעד, אני אגלה לך סוד? אתה מכיר את ישי איימן? הוא נציג שלך שם. כן, גם הוא לא יכול לראות שעוד לא אושר. הוא לא יכול לראות דוחות? עוד לא אושר, הדוח לא מפורסם. יושר, תקבל. בבקשה. רגע, תנו לי רגע, שנייה, להעביר את אני השאלה. מזכיר לכולם, זה הצעה לסדר, אני מבקש להוריד אותה מסדר. למה לא? אני רוצה להעביר. רגע, שנייה, תנו לי רגע, יפית. אתם לא יכולים לקבוע מה לעשות, אתם לא מנהלים את הישיבה. אתם מדברים על חוק, ואתם עושים מה שאתם רוצים. אני מבקש להוריד את זה מסדר היום. רגע, שנייה, לא הבנת את השאלה. מי בעד להוריד את זה מסדר היום? מוריד מסדר היום הצעות בחינוך. מוריד מסדר היום, בבקשה, לנצל את הכסף לחינוך. רגע, שתהיה הצבעה. הצבעה והצבעה שמית בבקשה. הצבעה נגד חינוך, תצביעו בבקשה. נגד חינוך, אתה כבר נגד חינוך. אל תוביל את זה לזה. אל תוביל את זה לזה. תצביעו. גבי, תן לי רגע לשאול את השאלה. גבי, אני רוצה רגע משפט. אבל אני לא בדיון, יפית. אבל אם אפשר משפט אני אתן לך, אבל אנחנו לא בדיון. אני לא פותחת שום סימן שאלה, אני רק שמה פה מראה שגם השאילתות שבחרת לדחות לפעם הבאה, מה לעשות? רק רגע. מותר לי, אתה יודע, אני צריך לעבוד. אין לי בעיה, בסוף ההחלטות הן שלך, אתה מקבל ההחלטות, בסדר? אבל אני רוצה להגיד, גם השאילתות, ששתיים מהן בוערות מבחינת החינוך, ההנהגה מקבלת תשובות שקריות ממנהל אגף החינוך, יודע בדיוק על איזה מייל אני מדברת, מייל שקרי, על מה אושר ולא אושר, ביחד עכשיו עם יפית, אני מבקש, שלומי לא פה. זה חד משמעית דברים שקורים בחינוך, ואתם מכירים את האג'נדה שלנו, אנחנו לא ניתן לזה יד. מי שפגע בחינוך, זה עוד נבדוק בהמשך. כרגע עניתי לכם מסודר, חוקית, מה נכון, מה לא נכון, מה קיים היום בתשפ"ד אחרי שעשיתי אפילו בדיקה ראשונית, אין שום עודפים, וגם אם יש בשורה עודפים, המציאות היא שהכל מאוזן ויש חוסר עצום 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 שאנחנו צריכים להגדיל אותו גם בקהילה וגם בחינוך, וזה מה שאנחנו עושים כמעט רוב היום. ולכן זה שלא הגעתי לשאילתות, כי בסוף צריך להבין, האנשים האלה צריכים לעבוד למען הציבור וגם למען כולנו. למען הציבור, אבל להגיד את האמת. להגיד את האמת, כל מה שקורה פה בישיבה וכל מה שאנחנו
תגידי לי, באמת, יפית, את העליתם אומרת הצעה אמת. לסדר. את אומרת, אני לא אפתח את זה יש פה. את יכול להראות לך איזה שחור. המנכ"ל מכותב על זה. הוא לא מכובד, זה לא מכובד. אני רוצה להבין, לא, אני רוצה... אבל זה היה בסדר, לא, אתה הצעה רוצה להמשיך את זה? לסדר. דנו, מה יש להצביע פה? לא, אני מוריד את זה מסדר. הצבעתם כרגע, אני לא רק לדון רוצה, בנושא רגע, אני שלו. רוצה להסביר מה השאלה. קיבלתם תשובה. קיבלתם תשובה. תן לי להסביר את השאלה, רגע, אני רוצה, אפשר לדבר? להוריד הצעה רגע, לסדר-היום. אני רוצה הורדתם כרגע הצעה לסדר-היום בחינוך. אני רוצה לשאול את מי השאלה. נגד? מי נגד? עומד בסדר-היום? אנחנו מבקשים הצבעה שמית. בפשטות, שאלה בפשטות. כל מה שאנחנו מבקשים, שהכסף שההורים מה משלמים נראה לך, רן, שמישהו בכסף הזה נוגע? לא, נראה לך שאתה מאשים אותנו פה לפי הדוח הזה נראה שהכסף ששילמו ההורים לחינוך הופנה לדבר אחר. לא, מה אתה חושב? בבקשה, הצעה שנייה. אנחנו מבקשים... שלא הגישו נגדה עתירה. שבעה בעד, חמישה הצעה סליחה, אנחנו מבקשים שההצבעה תהיה שמית. אל תעשה את זה. תרשום מי הצביע. אני אחליט מה יהיה בהצבעה. לא, זכותנו לבקש הצבעה זכותך שמית. לבקש, זכותי לשקול את זה. זכותך לקבל את זה. מה עם ההצעה השנייה? ההצעה השנייה. אגב, מי שיעלה פה לציבור, שלכאורה אלו שהצביעו בעד סדר היום נגד חינוך, אני אומר לכם, אני אומר לציבור, מדובר בהונאה. מי? אתה ראש מועצה, תתמלל, בבקשה. אני לא יודע, אני מתמלל מעכשיו. אנשים שומעים אותי, אני לא צריך להספיק כלום. מתמלל מעכשיו. בבקשה, רן, הצעת סדר שנייה. ההצעת סדר השנייה היא להצביע על כך שהכסף של תושבי המועצה לא יפעל לרעתם בהקשר של חסימת כבישים עם משאיות זבל בשעות הפעילות הכי עמוסה. עכשיו אנחנו מקבלים את הבקשות האלה מהתושבים חזור וחזור. פנינו לאגף השפע, פנינו לאהוד, פנינו להנהלה. זה לא עוזר. כל מה שאנחנו מקבלים זה אי אפשר. בפועל מה שקורה זה שהמועצה משלמת כ4 מיליון שקלים פחות או יותר לגורמים האלה, ומהכסף שלנו המשאיות מפריעות לנו בשעות העומס בין 7:45 ל-8:15 לנסוע בכבישים. אנחנו מבקשים שתמצאו את הדרך שהכסף שלנו לא ישמש לכבישים שלנו. זאת הבקשה. אז אני אשיב לך, רגע, קודם כל בקשה מכובדת. אני רק אומר לך שאני מקבל את הבקשה, לכן אין צורך לדון בה. הבקשה שלך כבר קיימת ואני מבקש להסביר לך אותה. אחת, מאז שנכנסתי לתפקידי, וכולם מכירים את זה, בין 7:30 ל-8:15, ממילא ליד מוסדות חינוך אנחנו לא שמים את המשאיות. עכשיו, גם כשיש תקלות, חברים, יש תקלות. לפעמים מגיע נהג כזה, נהג אחר, הקבלן מקבל קנס. אני רק מזכיר לכם, השנה קבלן ניקיון נכנס במעל 300,000 שקלים קנסות על דברים שהוא עבר על ההוראות ועל הסיכונים ביניהם. לכן, בין הבקשה המאוד לגיטימית שלכם, מאוד נכונה, אז היא קיימת. אז גם באזור 7:30-8 ליד מוסדות. אבל לבוא, לא, באופן כללי, בנתיבים. אני אומר לבוא, רן, ולהפסיק לחלוטין חצי שעה, כפול 300 ימי עבודה בשנה. זה להפסיד 150 שעות עבודה של מכונות. זה כמעט 3 שבועות של עבודה. אני חושב שהדבר הזה יפגע בניקיון הקיים, יפגע בתוכנית הניקיון. ואני אומר לך, רן, לצד הבקשה המאוד נכונה, איך לצמצם את הפגיעה, ואני מבין את זה, וזה מה שאהוד והצוות המקצועי במועצה, וגם דיברנו על זה. התשובה שנתתם לי זה אי אפשר. לא, אני לא אמרתי אי אפשר. אני לא אמרתי אי אפשר. אני גם לא אמרתי... אני רואה את עצמי כלקוח של החברות האלה. אני לקוח של... אמרתי שאני מבין, שאני מסכים עם העיקרון, אני אומר לך, הפתרון להבנתי,
הוא להמשיך במתכונת הקיימת, לא, ולעשות אבל הכל. התושבים המתכונת מתלוננים, הקיימת, אתה אני- לא שומע את תקשיב. התלונות שלהם. רן, אני לא המצאתי את זה, זה אנשים פונים אליי יום-יום ואומרים לי, למה המשאית זה אותי בכבישים? אליי לא פעם אחת אפילו. אני, אליי פונים קצת יותר ממך. לא, אליי קצת יותר ממך. אני אומר לך שכמות הפניות היא מינימלית. אל תכניס לי מילים לפה. אל תכניס לי מילים לפה. אמרתי שגם אני נתקלתי בזה. לא שפונים אליי. תראו, נתקלנו ואי בזה אפשר כולנו, לטפל העניין בזה? עלה- אי אפשר לטפל בזה? שומע? העניין עלה בוועדת איכות סביבה. חברים, עשיתי את זה כבר. התשובה, גבי, התשובה לא נראית הגיונית, אפשר אני אפנה. התשובה לא נראית הגיונית. הוא מטפל בזה, שהוא יפתור את הבעיה. לא מטפלים אבל. תפנה אליו, הוא מטפל בזה. לא, הוא לא זה מה שקורה, לא תקשיב, מה שקורה. הפתרון אני הכי יכול טוב- לך בוודאות, ביום רן, שישי הפתרון הכי טוב שיפתחו פניות בלבן סוויסה. מה אתה עושה לי ככה? המוקד לא מתייחס לאף אחד. נו, אנחנו מבקשים כבר 6 חודשים יש שייתן לנו לנו תקנות, דוח אבל מהמוקד. אותו אירוע של אותו שישי בוקר, שהנהג שהגיע ממודיעין ותקע אתה אותנו, 3. על האירוע ולפני הזה, היה מנכ"לית אחרת. שהכניס את הנהג אתה החדש כבר מעכב ממודיעין את זה בלי 3 לעכב אותי חודשים. בקנס, ולכן אמרתי, אין מחלוקת בינינו, אני אומר את זה גם בטענה, בדיון הקודם, שאין פה מישהו שלא רוצה חינוך, ואין פה מישהו שלא רוצה ניקיון, אבל צריך להבין, אני נוסעת כל יום ב7. למשל, שילכו, ינקו את המרכזי מחזור. זה לא אותו דבר, רן, זה לא אותו דבר, זה קשור אחד לשני, זה מכוניות וזה אנשים, זה לא קשור. פתרון לדעתי, שנוכל לבוא לציבור, להגיד להם, חבר'ה, בין 7:45 ל8:15 לא תעמדו מאחורי מכונית זבל. תצאו לעבודה, תורידו את הילדים, תצאו לעבודה, אחר כך אנחנו ננקה. או לפני. טוב, אני בוא חושב ניתן את זה לציבור. שעשינו איזשהו דיון זוטה. גבי, אנחנו נשפר את זה? אני אומר לך, רן, יותר טוב מהמצב הקיים. אמרתי לך, מעבר לזה שאני מסכים, אני חושב שהשיטה היום, מאהוד, מנהל את זה נכון. אני לא רואה שום סיבה, באמת לא רואה שום סיבה. טוב. טוב, סעיף 2, דיון בדוח הממונה לא עשינו את סעיף על 1. מועד הציבור. בבקשה, לא הערות. עשינו את סעיף 1. אישור בפרוטוקול. אישור, אגב, היינו צריכים לפתוח עם זה, אורי. אתה אמרת שאתה מכיר את ה... לא, היינו צריכים לפתוח עם זה, אבל נתתי לכבוד. אישור פרוטוקול, 8 מן המניין 24, מי בעד? לנו יש שתי הערות לפרוטוקול. סעיף 2 עמוד 5, ועדת הנחות, בישיבה הוא ירד מסדר היום. לא יודע למה התעקשו להכניס אותו שוב, כאילו הוא לא... דוד, הוא העיר הערה. סעיף 5 של ועדת הנחות ירד מסדר היום. נועם גם ענה לי שזה בסדר. מניחים אותו, אבל הסעיף מתוך ועדת הנחות, סעיף 5 ירד מסדר היום. אז הסעיף 5 ירד, עמוד 5 של ועדת הנחות, נכון? חבל שמתעקשים לא לתמלל את הפרוטוקול, זה היה הרבה יותר קל, הפרוטוקול הזה לא ייצג את מה שנאמר בישיבה. כנ"ל לגבי סעיף 12, אישור הלוואת איזון, הצבענו נגד. שוב מעוותים פה את הדברים, רשמו במקום זה נמנענו. אני מקווה שזה לא הוגש ככה למשרד האוצר. אתה מקשיב למנכ"ל? אתה מקשיב לו? זה יפה להגיד דברים. ביקשת. זה מתוקן, יש הפרוטוקול מתוקן. לא קיבלנו מתוקן. בוודאי שכן. לא קיבלנו פרוטוקול מעודכן. עוד הערות לפרוטוקול, חברים? תשלח פרוטוקול מעודכן. עוד הערות? אוקיי, ההערות התקבלו, מי בעד אישור הפרוטוקול? 7 בעד, מי נגד? מי נמנע? 5 נמנע. סעיף 2, אנחנו דוח הממונה על תנועת הציבור. 23, הערות חברי המועצה. המבקרת פה איתנו. אני בתור יושב ראש ועדת הביקורת, קיבלנו את הדוח, הדברים מתנהלים באיטיות מייגעת, מבחינת הדברים מתנהלים באיטיות מייגעת לגבי ההבאה של הדוח לכאן. והדוח, אני הייתי אומר ככה, קודם כל עניין הביקורת, בשלב בואי, אבל אני... הדוח מדבר, דוח ביקורת, לא שומעים. חזק ולאט, הקהל בבית שומע אותך.
אז אני אדבר בכל, הנה, המיקרופון פה ליד. קיקי, זה רק לא עודף ביקורת? לא, ברור. אנחנו עוד נדון כאן במליאה בשלושה דוחות שעתידים להגיע. זה הראשון מתוך הסדרה. בדוח הזה ותמענו קודם כל לגבי האם תלונות, יש 35 פניות לתלונות במזכרת בתיה בשנת 23. זה מתמיע, זה אומר משהו שאנחנו צריכים לחשוב על עניין הביקורת. למה הציבור לא יודע ומודע לנושא הזה של המוסד שנקרא התלונות? בנוסף, זאת אומרת זה בערך, בואו נגיד פר קפיטה, שנייה אחת, שמואל, תן לי להביא את הדברים, הוא לא מרוצה ומתלונן בכמויות. תן לי להביא את כל האספקטים, דקה, בסבלנות, יש לך סבלנות? יש לי, אבל אני רוצה להבין, לא, אתה האם רוצה זו השערה שלך, עוד או פעם? אתה אומר מתוך מודע? האם זו השערה, שמה שאמרת עכשיו, שהציבור לא מודע לזה, או שאתה מתוך ידע, מתוך שבדקת ואתה יודע מתוך נתונים, שנייה. למוקד, שמואל, וחוסר התגובה של המוקד, אנחנו מעריכים מתבלבל, יש לא פניות, יודע יש שיש לו תלונות בכלל הציבור. אפשרות להתלונן, הוא חושב שהמוקד זה הדרך, ובמוקד זה כמו חור שחור. יפה, אז בסדר גמור, אנחנו ניתן לך, אז בואו נעשה ככה, בואו נעשה חברים ככה, אני מבקש לומר את הדברים פחות או יותר ב7-8 דקות ללא הערות ביניים, כי ככה אי אפשר להתנהל. גם אביבית אגב, את מוזמנת להיכנס. ואנה, תשמעו, לא, אני אגיד, שנייה, חשוב לי להגיד, אני מבקש לאפשר לחבר המועצה לדבר. תודה רבה. אבל בואו נעלה את הדיון, ובלי שאלות מתעממות למיניהן, השאלה היא למה הציבור בתיה ב-17,500 תושבים, 17,500 תושבים מגישים 35 תלונות בשנה פר קפיטה, אוקיי, ל-500 איש, תלונה אחת בשנה. יפה, זה מסביר לך? יפה מאוד, אבל לא להפריע, כי ברצף הציבור לא מתחיל להבין את מה שאתה אומר. הדבר הוא מטמיע והוא מוזר, אוקיי? הציבור צריך לדעת שיש לו אפשרות להתלונן. וזאת אולי המטרה המרכזית פה. הציבור צריך לדעת שיש לו את מוסד הביקורת להתלונן. בבקשה, קיקי. לא, דקה, אני מנסה להגיד, יש לנו כאן איזושהי נקודה חשובה לטובת הציבור, יש מוסד שנקרא מוסד המבקרת לנושא תלונות, ויש אפשרות לפנות. עכשיו, יש למבקרת, ואולי נשמע את הרף לבדיקה, כל מיני קריטריונים שעל פיהם תלונה מובאת להמשך תהליך טיפול ובדיקה, ומסתבר שרק תלונה אחת מתוך ה-35 נמצאה מוצדקת חלקית. התלונות הן מסודרות על פי קריטריונים של הנדסה, חינוך, מוקד, פיקוח ושפע, ורק אחת נמצאה מוצדקת חלקית. אני באמת, כאן זה המקום שלי כתושב שמקבל, כחבר מועצה אם תרצו, שמקבל מלא פניות או תלונות מהציבור על פחי זבל, על חינוך, על סימונים, על בחורות, על כלבים משוטטים, על 1,001 דברים, בין סוף דברים. והדבר מגיע ככל הנראה למוקד. דקה. השאלה היא לגבי נתונים, וכאן אביבית אולי... אני מביא, אפרופו הציבור כאן שצופה בישיבה, אני מביא בדבר הזה את רכשי הציבור שמובאים אליי. גם בחלקת האלוהים הקטנה שלי אני מקבל תלונות ומעביר אותם, מנסה גם להעביר אותם. כולנו. דקה, עוד נביא. אני רוצה להשלים את הטענה, אם תתנו לי, אם הפורום המכובד הזה ייתן לי, כי אני חושב שאנחנו כנציגי ציבור מביאים את הדברים. א', הציבור יודע ומודע כרגע שיש מוסד מבקרת לענייני תלונות.
שתיים, וזה דבר שקשור, ושוחחנו עליו לדעתי באחת מהפגישות שלנו, של הוועדה, העניין של המוקד. זאת אומרת, האם תלונה שנמצאת במערכת של המוקד, במוקד פניות, במוקד, איך נקרא לו? פניות? שלנו? זה החור השחור, שאנחנו יפה. לא מקבלים עליו נתונים כבר 6 האם חודשים. במוקד תלונה שחוזרת על עצמה פעמיים, 3, 4, 5, מתי היא הופכת להיות אוטומטית תלונה, או מישהו במוקד אומר, חבר יקר, אנחנו לא מסוגלים לטפל בזה, אנחנו מעבירים את זה למבקרת לתלונה. זאת אומרת, מטמיע מאוד הדוח, הוא די דליל, בסופו גם כתוב, ואביבית, תושבי מזכרת בתיה אינם נוטים להתלונן, או משהו כזה, אני לא זוכר את הציטוט המדויק, אין לי כי אני לא מדפיס, עמוד 7. בעמוד 7 יש איזו אמירה יפה לגבי תושבי מזכרת בתיה שהם לא מתלוננים. עכשיו, יש משהו בדבר הזה, אני כאן אומר דבר משמעותי לגבי הציבור, שמואל תפסיק להפריע באופן עקבי. רגע. פסקה אחרונה מתחת חשוב להדגיש כי מספר התלונות המוגשות אינן רבות. ניתן לראות מהגרף שנושא המהירות ושיפור חזות המושב על תושבי המדינה מקבלות מספר התלונות הקשורות לתחום זה. יפה מאוד, אינן רבות. הציבור צריך לדעת... איפה רשום אינן רבות? אינן רבות. אינן רבות. אינן רבות. כן, אני לא יודע, וכאן שאלה אלינו, כאן שאלה אלינו נבחרי ציבור במועצה. האם אנחנו שמחים בכך שאין בעצם תלונות? כביכול. כביכול? לא, לא. האם הקשר שלנו, אני יכול להשיב לך קצת? עוד חצי דקה, כי חשוב לי להדגיש בנושא הזה את העניין של מוסד הביקורת. זאת אומרת, ביקורת היא ביקורת לצורך טיפול, ביקורת לצורך ידיעה מה בחינוך האנשים יודעים. האם יש איזושהי אפשרות להורה מתוסכל לפנות למישהו שלא נמצא בתוך המערכת, אלא למוסד שיבקר. מוסד הביקורת הוא מוסד חשוב. עצם הבקרה, בסדר, יש לי תחושה שהדוחות האלה לא מקבלים את הבמה הראויה להם, לא מועברים המנגנון הזה שנקרא ביקורת. זאת אומרת, האם ואני ניסיתי על עצמי, כתושב. חצי דקה, אני מקשיב עדיין. בסדר גמור, אין בעיה, אנחנו מעלים כאן נושא חשוב, כי הציבור צריך לדעת את האופן שלו להתלונן, איך הוא מתלונן, מה עושים עם הדבר הזה, והאם עודפים אותו, והאם המועצה ועובדי המועצה מתייחסים לביקורת כמשהו שמפריע להתנהלות בין הרגליים או משהו כזה. זאת אומרת, סתם אתם... וגם אני מבקש להתייחס לשאלה של קיקי בנושא של המוקד. זאת אומרת, אם תלונות מגיעות למוקד, למה הן לא מפעפעות בתוך התלונות הכלליות? כי המצב הכללי הוא שהפנייה למוקד, למרות המאמץ של אנשי המוקד לטפל, בפועל הרבה פעמים מטופל, אבל הרבה פעמים לא מטופל, הרבה פעמים לא חוזרים לאנשים, הרבה פעמים הטיפול לא באיכות גבוהה. אי אפשר לחשוב ש35 תלונות בשנה משקפות את המציאות. זאת הטענה המרכזית. שמרביתן נדחו. אני מבקש להסביר. אני אתן לך, תמבקרת את הבמה, אל תדאגי. אני רוצה רק, מה לעשות, אני גם בכובעי מנהל ביקורת במשרד מבקר המדינה לשעבר. אז בוא נגיד שתחום הביקורת אינו זר לי. אני בא מעולם הביקורת, אני מכיר ביקורת. השאלה אגב היא מה עושים עם ביקורת. א', מודעות לעניין הביקורת ומה עושים. רק תיתן לי בסדר גמור. אתה שואל, אני אשמח להשיב. שפונה למוסדות המועצה, פונה במגוון של ערוצים. הערוץ הראשון הוא ערוץ המוקד. הערוץ השני הוא ערוץ הפנייה הישירה, בין אם זה פניית לשכה, לשכת ראש מועצה, פניית לשכת מנכ"ל, פנייה ישירות למנהל המחלקה. אגב, הפניות האלה, היזומות, הישירות, אנחנו קוראים להם, שאין לו למוקד, כן? אגב, זה הפורמט היותר רווח במועצה. מדוע? א', אנחנו באופי שלנו יישוב לא גדול,
שאני מסתובב כל היום, או המנכ"ל מסתובב, או שחברי עובדי המועצה מסתובבים, הם פוגשים מן הסתם. כשאתה פוגש מישהו, אז אומר לי, גבי, תקשיב, יש לי פה בעיה בזה, ויש לי פה בעיה בזה, ויש לי פה בעיה בזה. הדברים האלה עולים במגוון רחב של ערוצים, ובסוף יש את ערוץ הפנייה למערכת. כלומר, צריך להבין שדרך המלך לתושב הוא לא ללכת למבקר את המועצה. מדוע? גבי, אתה אומר שדרך המלך לתושב רגע. תהיה בהתנהלות של שכונה. לתפוס מישהו, לתפוס אותנו, גם לא רוצה לי להשיב, גם לא אמרת שהכל שכונה. האם אז זו אני מבין, התנהלות ראויה? אז הדיון מסתיים. אני עובר לסעיף הבא, זה מה שאתה רוצה. אבל תן לי להשיב לך, אני לא קטעתי אותך. אני, כמו ששמואל... אז אם הוא קטע אותך, אתה קוטע אותי? לא, זו שאלה אינפורמציה, שאלה אינפורמטיבית. האם יישוב שהוא כבר, והוא צריך להבין... כן, אבל זה לא שאלה, זה התרסה, את מתריס עכשיו. לא. אתה אומר שכונה, אתה כבר מתריס, קיקי. לא, כי ההתייחסות, אתה אומר... אני לא מתייחס לעבודה שלי כשכונה. אתה קראת עליו שאני עושה שכונה, אז מה אתה אומר? אני עומד מאחורי האמירה שלי. אתה עומד מאחורי האמירה שלך? הנוהל הרווח הוא לבוא... טוב, אז אני עובר לסעיף הבא. סליחה, אתה לא מקבל תשובה. אתה גם קטעת אותי, גם אומר לי שכונה, ואתה מצפה שאני אתייחס לטענה שלך ברצינות, באמת? לא סיימת את הטענה? הטענה שלי היא סופר רצינית. לא סיימת את הטענה, קיקי. לא נתת לי לסיים אותה. אנא סיים אותה, ואז אני... לא, אני לא צריך את האישור שלך. בסדר. תודה אתה רוצה רבה. לסיים אותה? באמת. סיים אותה. אתה גם קורא בקריאות גנאי, וגם מה ממציא... קריאת גנאי בזה? קיקי, כבד את עצמך בבקשה. אני מכבד אני את לא עצמי. קראתי לך במילות גנאי, ולא אמרתי למה שאתה עושה שכונה. גבי... אני מבקש ממך לא להשתמש במילים האלה פה. נכון שאתה אומר היישוב זה אני, אבל אתה לא היישוב. לא, היישוב זה לא אני. אנחנו משרתי ציבור. אתם מתנהגים כמו שכונה. אני מנהל את הרשות. עם כל הכבוד, אם אתה אני לא אומר מנהל לי שכונה. שתושב צריך לתפוס אוקיי. מישהו ולהגיד לו על הדרך תלונה, וזה אני מצפה שיהיה מוקד, ולמוקד יהיו נתונים, והנתונים יוכלו לעבור למצב של חיכי, תלונה. לא חיכיתי. ממצב של... בכל הכבוד לך, לא ממצב של חיכיתי. דיווח למצב של תלונה. טוב, אני מבין שאי אפשר לנהל היום את זה. אני שתקתי. אתה, אני כמובן קורא לך לחזור מהמילה המכוערת שהשתמשת בה. דיברתי על התנהלות של שכונה. בסדר. עכשיו, לא אני אמרתי אומר שאף לך, אחד שכונה. אני אומר דיברתי לך, על התנהלות. השאלה היא יחסית פשוטה. היא דבר בעייתי. אני אומר לך, זה שתושב אני יכול אומר לך, לגשת לא, אתה מפריע אליך, לי. זה שתושב יכול לגשת אליך ואז מקבל איזושהי עדיפות על הוא לא תושב, מקבל עדיפות. אז זה לא אתה לעניין. המצאת את זה עכשיו. אז אתה אנחנו המצאת את מבקשים העדיפות. שהתהליך יהיה סדור, יש מוקד, פונים, מטפלים. 100%. אמרתי, דרך המלך זה המוקד, אם לא הקשבת. אבל נראה שהדברים שאני אבל אומר לא חשובים המוקד לך. הוא בבעיה. דרך המלך זה אפילו המוקד. אין לנו SLA שאנחנו מתחננים מי אמר 6 שאין SLA? חודשים. מי אמר? אנחנו מבקשים מנועם, אתה תקבל ולפני זה מהמנכ"לית הקודמת. לא, איפה רגע, אנחנו ה-SLA? ביקשנו כבר בפרוטוקול הוועדה כמה מספר פניות יש 3, מחוץ ל-SLA? 24, את הנתונים. אנחנו לא מקבלים את הנתונים. אין נתונים. אנחנו לא יודעים מה הפניות. הדיון זה לא על זה. יודעים. זה. לא, זה מה הדיון שאנחנו על מבינים. זה בוועדה, הדברים אני מבין גם דברים בוועדה זה בתוך לא הוועדה. השקשוקה נכשלה, ניסיתם להרבות פה כל מיני דברים, לא הצלחתם. לצערי, על מה אתה מדבר? לא העלית טענה אחת שקשורה לדוח. שקשקת. הדוח מה? גל. זה שקשוק. אני אומר, יש פה שקשוקה, מנסים לקחת את המוקד, מנסים לקחת את זה פה. אני אומר לך שלצערי הניסיון הזה לייצר פה ערבוב, אבל לדון בדוח עצמו לא העליתם טענה אחת. לא, הטענה היא שהדוח לא משקף את המציאות. אז 100%, אז תודה רבה על ההערה, אני ממשיך לסעיף הבא. רגע, שנייה, יש לנו עוד אנשים שרוצים להגיד. רגע, כיושב ראש ועדת הביקורת, זה זלזול בוועדת אז אני הביקורת. מצטער, אני חושב שהוא משקף זה מה שוועדת הביקורת אומרת, שהציבור לא יודע. ניסית ללכת למסביב, לא התייחסת לדוח. אני מתייחס. לא התייחסת. 10 דקות דיברת, לא התייחסת. אני לא... אתה מסלף הוא כן התייחס לדוח. אתה מסלף דברים. התייחסתי דיברתי על 35 תלונות שנתנו, דיברתי על תלונה אחת שנמצאה מוצדקת. בשנה יש תלונה אחת חצי מוצדקת. במזכרת בתיה יש תלונה אחת שהיא חצי מוצדקת. זה העובדות? זה משקף את המציאות? חצי תלונה מוצדקת במזכרת בתיה? אז אתה לא מבין שיש פה בעיה? הרי זה לא משקף את המציאות. אתם חושבים שזה משקף את המציאות? שיש
חצי תלונה מה אתה אומר? מוצדקת בשנה? אתה אומר שלא עושה את העבודה נכון? אני אומר זה מה שאתה אומר? לא, מה שאנחנו אומרים, שיש לך טענה על העבודה שלו? ההתנהלות לא מתוקנת. ההתנהלות של מה? ההתנהלות של המועצה לא מתוקנת. מה לא מתוקנת? מה לא בסדר? אם אנחנו לא יודעים שישנן תלונות... אני עובר לסעיף 3, מה התלונות? אני לא יודע, מונעים את זה ממני. הציבור לא יודע על מה סך הכל זה התלונות. הציבור לא יודע. יש חצי תלונה במזכרת בתיה בשנה. זה העניין, שהציבור לא יודע. הציבור מתלונן כל הזמן. איפה כל התלונות האלה? איפה הן? למה? למה הוא לא מתלונן שם? אנחנו יודעים מה ההבדל. לא, אז רגע, אז אמרת כאן דברים אני מודה למבקר את המועצה, אני מודה למבקר את המועצה על העשייה, תודה על הדוח, תודה על העבודה הקשה, תודה על היסודיות, תודה על העבודה. גבי, תודה רבה באמת, אבל אתה מצטער מאוד שחברי המועצה, במקום לבוא ולהגיד תודה על כל מה שנעשה פה, הם מוצאים שיש בעיה בשיטה, אז אנחנו בשיטה נטפל בהמשך. גבי, סעיף 3, אני עובר לעדכון את ועדות המועצה. אני מרגיש די סתום פה בתור יושב ראש ועדה, שלך. אתה זלזלת בנו, ואתה לא למה? שקשוק הזה לא תזלזל. אפילו המבקרת לא אמרת לה מילה טובה על עבודה. אני אמרתי תודה, לא שמעת, היית עסוק תודה רבה. כולם לא בסדר, אתה בסדר. מצוין. לא יודע, אבל אני רוצה להשלים את הדברים. סעיף 3, אני רוצה להשלים את הדברים. אני מבקש לעבור לעדכון את הוועדות. בפני הציבור אני סיימתי את הדיון. שנייה אחת, אני רוצה להשלים. אבל סיימת. למה סיימת? עדכון הרכבי ועדות, עדכון הרכבי ועדות, מבקש ועדת חינוך. אני מחליף את אלעד כיושב ראש הוועדה. מי בעד ההחלפה ביום ועדת חינוך? סעיף 3. זה לא דיון. כן, בבקשה. רגע, אלעד רוצה להגיד משהו בנושא. כן, בבקשה. תראה, גבי, אנחנו נדון בכל הרכבי הוועדות, אגב. אנחנו מאוד מוטרדים מהנושא הזה, אני אסביר למה, כי אנחנו חושבים שהתפקיד הזה הוא סופר משמעותי. אנחנו מאוד מופתעים שהתפקיד הזה לא היה קיים בשנים האחרונות ולא התקיימה ועדה כזו. אבל ועדת חינוך, אנחנו מדברים על ועדת חינוך. עכשיו, גבי, אני... משותפת. אתה מאוד סופר עמוס, עד כדי כך שלא ראית אפילו מיילים מאלעד וגם לא ממני. אתה באמת עמוס, אני לא אומר את זה בציניות. סופר עמוס, ולכן אנחנו חושבים שזה טעות לא למנות בן אדם שיש לו את הזמן והפניות לטפל בכך. מעבר לכך, זה לא סביר, גבי, שאנחנו עד עכשיו לא מינינו מחזיק תיק חינוך חדש. אל מי צריך לפנות? אני מחזיק תיק החינוך. אתה גם מחזיק תיק החינוך? רן, עם כל הכבוד, ומה לגבי הגנים? תן לי לסיים, אני אסיים. אנחנו רוצים להבין אל מי התושבים פונים בתחום, קודם הייתה את יפית, סליחה, לא היה את אלעד, אחרי זה בבתי הספר הייתה את יפית, בתיכונים היה את אורי, וכך הלאה. לכל נושא היה בן אדם שהיה זמין לציבור. אל מי הציבור צריך לפנות היום? אל מי הוא צריך לפנות? סיימת? כן. מי בעד החלפת גבי גאון ביושב ראש הוועדה לאלעד אסרף? בבקשה, קדימה. אז אתה מדבר על החלפת הזה, אז קודם כל נדון בנפרד, רק בזה אני כרגע. שיש מחזיק תיק חינוך במזכרת בתיה היום, מעולם לא היה אחר, גם ש... אז מה המשחק הזה? לא, זה היה משחק עד עכשיו. משחק עד עכשיו? אמרת עכשיו. אתה אמרת, תמיד הייתי... לא, אתה אומר בסוף ראש מועצה מתעסק בחינוך, 80% מהעבודה שלו. ראש מועצה מתעסק בחינוך, אמרתי, אתה מחזיק תיק החינוך. אני עכשיו מחזיק תיק החינוך. יופי, אז אני אשמח להתייחס לשני דברים. בבקשה. זה אני אשמח שהציבור ידע מי הם צוות החינוך. הוא שאל אותי. דבר שני, אני רוצה להגיד, ביחס להיותך, לרצון שאתה תהיה יו"ר ועדת חינוך, ועדה שלא התכנסה בכל הקדנציה הקודמת במזכרת בתיה. 9 ועדות חובה לא התכנסו במזכרת בתיה ב5 שנים האחרונות. ואני שואל, למה עכשיו, ברור לי שהלו"ז שלך מאוד עמוס, גם במועצה, גם באשכול, שהוועדה הזאת לא תתכנס ולא תתקדם ושוב לא תהיה למזכרת בתיה תוכנית רב שנתית לחינוך. זה בסדר, אתה לא חייב שזה יהיה אני. אפשר למנות מישהו אחר שכן יקדם את הנושא הזה וכן יפעל כדי שתושבי
אז לציבור ששומע, כי תכף אנחנו יעדכנו בפייסבוק, הכל שקרים, מעולם לא הייתה ועדה שלא התכנסה בניגוד, כל הוועדות חובה כונסו, ועדות רשות, אל תקטע אותי, לא קטעתי, ועדות רשות לא כונסו, אלא מליאת. אני קורא לכל השקרים ולכל ההטעיות ולהולכת השולל, אהוד זה מפריע לי, לא הייתה ועדת חובה שלא התכנסה, ואם לא הייתה ועדת חובה, המליאה, אהוד, מפריעים לך, לא הייתה ועדה שלא כונסה, ואם לא הייתה ועדה, מליאת המועצה היא ועדת הוועדות, הכל על פי חוק, בהתאם לייעוץ משפטי, כל מי שיספר לכם שלא הייתה ועדות שקר אחד גדול, החינוך מתקדם, מעולם לא היה במצב יותר טוב, הוא יהיה יותר טוב, הוא משתפר משנה לשנה, פתחנו מוסדות, מתקדמים, חינוך, תשתיות, יש הרבה מה לעשות, ואני אומר, במבחן התוצאה, מי שרצה להיות שותף בחינוך, יכל להיות, מי שברח מאחריות, ברח מהקואליציה, ברח, זה בחירה, מי בעד ההחלפה? מי נגד? מי נגד? אנחנו יכולים לדבר, מותר לנו לדבר, לפי החוק. מה היה הפרץ סעיף 4, הרכב דירקטוריון. גבי, מדובר בפרץ דברים זכוכים, אתה לא מחובר לתושבים. מותר לנו, כל הכבוד, אנחנו מבקשים שהחברים שלנו יוכלו להביע את דעתם, יש להם 10 דקות לדבר, תן להם לדבר. דיברתם, הצגתם את השיח. לא, יפית לא דיברה, מיקי לא דיבר. 10 דקות מותר לדבר, 10 דקות אנחנו... יאללה, מה פיליבסטר? אתה לא יכול לזרוק עלינו את הדברים, הרי אנחנו עזבנו בגלל שאנחנו הגענו לעשות את הדברים החיוביים ולא קיבלנו את הסמכות. אתה לא יכול להטיל עלינו אחריות בלי סמכות. ברחתם, זה אחריות שלכם. לא, אתה הוצאת אותנו בלי לתת לנו אחריות. אנחנו לא נחזיק את הדברים ואתה לא תיתן לנו לעשות. סגנון של סתימת פיות. זה סתימת פיות? זה סתימת פיות. אתה קטעת אותי, כולם קוטעים אותי, לא, וזה סתימת פיות. כרגע גבי, כל חבר מועצה יש התייחסות של 10 דקות. זה לא נכון, זה לא נכון, מגיע לחבר מועצה 10 דקות ולתת עוד חבר מועצה 10 דקות. הם דיברו שניהם, קיבלתם את הטענות, תפסיקו להגיד שמישהו פה סותם פיות, שקר אחד גדול. סתימת פיות. שקר אחד אז תן גדול. לאורי לדבר. ברחתם מאחריות, יפית תברחו. רוצה לדבר. לא נתת לנו סמכות. רצינו לעשות. תראה כמה אנשים, איזה אנשים מעולים היו פה. העפת אותנו. אתה לא נתת לנו סמכות. רצינו לטפל. לא נתת לנו. הרכב דירקטוריון עלי גפן. תמשיכו, אין בעיה, הציבור שומע. לא לסתום פיות. באתם להפריע למועצה, באתם להפריע לעבודת המועצה, אין בעיה. יפית רצתה לדבר. סעיף 4, החלפת הרכב דירקטוריון עלי גפן. רגע, יש 10 דקות לכל אחד, בבקשה. לא לכל אחד, 10 דקות דיבר רן, אחריו אלעד, קיבלתם את החוק, מספיק. תנו לנו לנהל את הישיבה, מספיק. אנחנו גם מבקשים שתענה לשאלה. עניתי על השאלות. לא, מי מטפל? אני. אתה מטפל בהכל? אני בשלב גם הזה. בגנים, גם ביסודי, גם בתיכון, גם בנוער. הכל אתה עושה. אני מנהל את הרשות. אתה עושה את הכל. אתה רוצה להמשיך לדבר? אני שואל, למה אתה לא ממנה אנשים? תמנה אנשים, יש לך פה אנשים שיהיה אחראי על הגנים, שיהיה אחראי על התיכונים, שיהיה אחראי על הנוער. מה אתה מבין בזה בכלל? אתה רוצה לנהל את המועצה? יש לך מינוי ואני אפרסם את זה. כולם יפנו אליך? מתי שאני אחליט, אני אפרסם את זה בקרוב. התושבים רוצים לדעת על מי צריך לפנות. התושבים לא רוצים לדעת כלום ממך. ומכולנו. תפסיקו בפופוליזם הזה. לא יכול להיות שאתה אחראי על הכל. גבי, זה לא הנה הציבור שומע. זה לא ייתכן שאתה אחראי על מספיק הכל. בפופוליזם הזה. תמנה אנשים. אוקיי. אמרת לנו שלא יכול להיות בחינוך בן אדם. סעיף 4, הרכב דירקטוריון עלי גפן, אנחנו מחליפים בהתאם לחוות הדעת של היועצת המשפטית. איפה הייתה חוות הדעת המשפטית בחצי שנה ושלושה נציגי ציבור לנשים. איפה הייתה? אני שואל אותך. בסדר, אתה איפה מפריע. חוות הדעת טוב, הייתה? אם תהיה עוד הפרעה אחת, בבקשה, התייחס, בבקשה. אני רק אשלים את הפתיחה. יש לנו חוות דעת מענת להחליף נציגות ציבור, ובהתאם לזה אנחנו מעלים את ההצעה. כל סיעה, אני כראש הסיעה, אהוד כראש הסיעה ורן כראש הסיעה ימליצו על נציגה. זה בהתאם לחוות הדעת. בבקשה יפית. תודה. קודם כל אני רוצה
כן, אנחנו מקשיבים. אני חושבת שכבר קיבלתם מענה על זה, ולא... מה ענית? רגע, מה? ההצעה בעצם מציעה להחליף 3 נציגי ציבור, שבסוף יהיו 2 נציגים של מלי. איפה הפרופורציה? איפה נציגים של מלי? איפה? אחד אהוד, שהוא חבר... מה הקשר בין נבחרי ציבור לנציגי ציבור? בסוף, בסך הכל, אנחנו מציעים, אוקיי? אנחנו מציעים אנחנו לא רק בעד שוויון מגדרי, אנחנו בעד שוויון מגדרי ביתר. אנחנו מציעים גם שאהוד יתחלף. וההצעה שלנו אומרת... למה? אהוד, מגדרי. אופירה תחליף את אהוד כחברת מועצה. אתה גם בפנים? אני כן, בקדנציה הקודמת אני אמרתי, אגב, היה גם שינוי אני תהליך הולך להתחלף ולמנות מישהי. לא סיימתי, תודה. אופירה תחליף בנוכחותה את אהוד, תתווסף לראש המועצה ולרן. אין לי בעיה, אני אעשה גם את זה. בסדר, אז יפית במקום אהוד. נציגי הציבור, למזכרת מתעוררת יש 2 מקומות כנציגי ציבור. אין 2 מקומות. לפי מה שרשום. לא. אנחנו נחליף רק רגע, אתם בסדר. לא, זה לא נכון להגיד כי היה הסכם קואליציוני ופשוט ברחתם, אז אין הסכם. אלעד, אני אוהב אותך, אתה יודע, ברחתם. אדוני, דחפת אותנו החוצה. לא רצית לתת לנו לעשות. באנו לעשות, לא הסכמת שאנחנו נעשה. היה לך כל כך קשה לתת לנו לבצע. הציבור ישפוט. בואו נתקדם. יש לנו עוד 4 שנים לבחירות להתקדם. כן. הוא לא עושה את זה. 3 נציגי הציבור. ההצעה שלנו היא כזו, במקום אשר טישלר תתחלף אישה מתוך מזכרת מתעוררת כנציגת ציבור, תהיה נציגה, במקום אלי וידבסקי תהיה אישה נציגה של מש"ב, ובמקום רונן מלליס אנחנו מחליפים ומבצעים, אנחנו מציעים מן הסתם, כן, לפנות את המקום של מזכרת מתעוררת לטובת הציבור של מפלגת דגל, שתהיה נוכחות של אישה. זאת ההצעה שלנו, וכך אנחנו נגיע ל5 נשים. למה לא? לא, הוא שאל אותי שאלה אחרת, מה קשור אליי? לא, הוא שאל אותי משהו, עניתי לו לא, זה לא קשור אליי. גם לסיעה שלך מגיע ייצוג בדירקטוריון, חד משמעית. טוב, יפית, תודה רבה על התשובה. אני אתן רגע למנכ"ל להתייחס לשאלה הראשונה, למה באוקטובר היה שינוי. הבנתי שזה משרד הפנים משהו? קודם כל היה שינוי בזה שאני החלפתי את המנכ"לית, ולכן השתנה גם הזן וגם ההנחיות הגיעו ממשרד החינוך, ממשרד הפנים מאוחר יותר, ולכן התייחסה אליי. אתם הצבעתם להחליף את ציפי לא מזמן, או להחליף את ציפי שהיא תהיה בזה. אוקיי. והתחלפה יוספה. ואז כשהסתכלנו לראות את ההרכב, מול התקנון, ראינו שזה לא מתאים, ולכן זה עלה בחזרה לבחינה של זה הסבר מניח את הדעת. בשורה התחתונה, אני כמובן, כולנו בעד שילוב, כך צריך להיות. לגבי, היה הסכם קואליציוני לגבי נציגי ציבור, בשעה שאין הסכם קואליציוני. אנחנו פותחים את נציגי הציבור לכולם, ולכן אני מבקש להצביע בעד ההצעה. אין לנו בעיה עם השינוי, גם יש לנו בעיה עם החוות דעת שהשתנתה, התקנון לא השתנה. אבל זה חוות דעת, מה אני החוות עושה? דעת שהשתנה בגלל הסכם קואליציוני שהתמזל. זה לא קשור אחד לשני. היא הייתה פה במאי היועצת המשפטית. אגב, רגע, אלעד, רגע שנייה. היא אמרה שזה באוקטובר השתנה? מה השתנה? השתנה, אתם החלטתם לבחור את ציפי. מי החליף את ציפי? אבל זה לא קשור, ההסכם הקואליציוני הוא אחרי, הוא לא לפני. לא, באוקטובר את ציפי מחליפה אישה ואישה, זה אין שינוי. מתוך המועצה. אבל ציפי, כשהסתכלתי על התקנון, ראיתי אחרי שאתם זאת אומרת הסתכלתם. שזה לא הסתכלת על התקנון? למה לא הסתכלת לפני זה? לפני זה לא בדקת את התקנון? לא בדקתי לפני. אוקיי, אז מה הביאו אותך פתאום מצוין, טוב לדעת את זה. ציפי. החוות הדעת הזאת הרי השתנתה כי בוטל ההסכם הקואליציוני, שימו את זה על מה השולחן. הקשר? מה הקשר? שימו את זה על השולחן ונגיד את זה. אין קשר אחד לשני. אגב, אתה יכול לכתוב שזה קשור. הנה אני אומר לציבור, מי שיטען את זה, בין זה לבין זה אין קשר. ההחלטה בין נשים, אגב, בין נשים לא קשור. העידה פה היועצת המשפטית שהתרשתה בתפקידה. קודם כל גם, אתה לא טועה, אני לא טועה, אף אחד לא טועה. להתרשם ולא
א', יועצת משפטית יכולה לטעות. אגב, אני אומר לך... היא היועצת המשפטית של המועצה, ברור. לי אין יועץ משפטי, אל תדאג, הוא פרטי. בשורה התחתונה, אני מבקש להעלות את ההצעה כפי שהצענו. למה לא נמנה אישה מדגל? אז אני מסביר לך, שמעתי, ואני מעלה את ההצעה. איזה הצעה? הצעה שכמו שמופיע בסדר היום. אבל למה לא להעלות עוד אישה? שמעתי, ואני מבקש להעלות את ההצעה על סדר היום. לא מוכן. מי בעד? למה לא? אתה אמרת שאנחנו רוצים עוד נשים, אנחנו מציעים עוד נשים. אבל יש 3 נשים. לא, אנחנו ביקשנו גם מאהוד שיחליט עם אופירה. אבל אם אהוד רוצה, הוא יסכים. אמרנו שמה אתה אם רוצה הוא להחליף נמנה את אישה אופירה? במקומו, אנחנו אמרנו אנחנו נוציא את מנהלת, נשים אישה. מי? לא, אבל רגע, סליחה. אנחנו נשקול את ההצעה הזו ותעלה את ההצעה שלך. אהוד. איפה הפרופורציה? למה לא נעשה? אתה רוצה להסביר? אוקיי, מי בעד ההצעה בסעיף 4? 7 בעד, מי נגד? מי נמנע? רגע, אני באמצע הצבעה, תצביעו, אתה יכול לשאול אחרי. אני באמצע הצבעה, אז אל תצביע, אוקיי. רגע, לא הבנתי, מי נגד סעיף ונמנע? 5. אנחנו רוצים להצביע... רגע, אבל... לא, אתם עושים את זה מהר ולא נותנים לנו זמן. אני רוצה לשאול את היועמ"שית, האם אנחנו יכולים להצביע נציג. אני לא מחייב עכשיו את השם, אני לא מחייב את השם עכשיו, אני לא בא את השם. אנחנו תוך שבוע ימים ניתן שמות, מה הבעיה? תקשיבי, השמות מועלים אחר כך להצבעה בוודאי. של המליאה. גם אחרי שאתם מאשרים אותם במליאה, זה עובר לבחינה, לחוות דעת, וזה בוודאי. עובר לוועדה למינוי דירקטורים במשרד הפנים, אוקיי? של התאגידים העירוניים. הם יכולים לפסול או לא. כשהם בוחנים, הם מסתכלים על כל ואם המינויים הם כדין. ולכן נדרש השינוי הזה. אין כאן שום קשר לשום דבר אחר. קשר לפוליטיקה. אוקיי, מי נגד? מי נמנע? מה שתחליטו מקובל. אין תגובה, הם לא השתתפו בהצבעה. אתם מצביעים נגד? אתם מצביעים, משתתפים? אני נגד, אני בעד עוד נשים ואני בעד שגם... 100%, אז בסדר, אז אוקיי. ערן נגד, השאר לא השתתפו. רגע, סעיף 5. כולכם נגד? כולם נגד, 5 נגד. אוקיי, סעיף 5, הם נגד הוספת נשים. עוד פעם אתה מסלם. אנחנו הצענו... איך זה נשמע? איך זה נשמע? אתה מבין? אני נגד חינוך. אתם מבינים? תחזור בך, אנחנו הצענו עוד נשים. ביקשנו עוד נשים. קיקי, אני אענה לך. תקשיב, אתה לא רק נגד נשים, אתה בעד נשים, כי אני יודע. דבר אחד, כשאמרתם שאני נגד חינוך, בדיוק בהקבלה אתם לא נגד נשים ואני לא נגד חינוך. זאת ההקבלה. אוקיי? אז תפסיקו להגיד את זה. קיקי, אנחנו הגונים, גם אתה וגם אני. אנחנו לא נגד נשים ולא נגד חינוך. אנחנו ביקשנו שהתקציב... אז תודה רבה, אז למה אתם אומרים אני נגד חינוך? לא נגד חינוך. ביקשנו שהתקציב שההורים משלמים לחינוך ילך לחינוך. בוא נהיה הגונים. בוא נתקדם. הלאה, בוא נתקדם. סעיף 5. חבר'ה, יש אוקיי, סעיף 5, הנחת פרוטוקול ועדת הקצאות. בבקשה, התייחסויות. בבקשה. מי זה הגורם הזה? המדרשה ביקשה להוריד את משך הגן. לא קיבלנו רקע על הנושא. מה זאת אומרת? מה הרקע? מי זה הגורם הזה? אני אסביר עוד שנייה. אוקיי, המדרשה הציונית של מזכרת בתיה, כולם מכירים אותה, שעושה רבות למען היישוב, גם בסיורים, גם בקייטנות, גם בנושא חינוך. היא ביקשה בעבר לקבל את השטח בסמטת הבאר, ליד בית הרב. זה גוף מלכה? זה עמותה שהיא, כל עמותה, דיברתי איתך על זה במשרד, היא יכולה לבקש קרקע. בזמנו הם רצו לבנות את המדרשה שם, וישבו, עבר זמן, לא הצליחו לגייס את הכסף, הם ביקשו להוריד את ההקצאה, אין להם יכולת. ולכן אמרו, למה אנחנו נחזיק את ההקצאה ביד? אנחנו מחזירים למועצת הקרקע. אז רן, אם יש לך את העמותה שדיברת איתי, תביא, קדימה, בוא נתקדם. אז תשמור לי את זה, אני מבין. קדימה, דיברתי איתך במשרד, תבוא אליי. תבוא אליי למשרד. טוב, אוקיי, אז הנחנו את הוועדת הקצאות. סעיף 6 ירד מסדר היום.
סעיף 6 ירד מסדר היום. סעיף 7, אנחנו מבקשים לאשר את ציפי דירקטורית נס ציונה במקום יוספה. מי בעד אישורה של ציפי? זהבית, כן, במקום זהבית שהחליפה את יוספה. רגע, גם פה, האם מכיוון שציפי גם, בדומה לך, אתם סופר עסוקים, השאלה אם יש מישהי אחרת... לא, אני אגיד לך למה יש יתרון שמנכ"ל או מהנדס יהיו שם, כי נס ציונה זה תחום שעוסק בתשתיות, תשתיות הנדסיות, ולכן יש יתרון שמנכ"ל הייתה יוספה, זמנית החלפנו כי זהבית, איך אומרים, זה ועכשיו היא עזבה, אנחנו נכנס את ציפי. אגב, לכם אני אומר, ממילא נס ציונה עובדים עם המהנדסת, זו העבודה השוטפת שלהם, וטוב שהיא תהיה שם ותהיה דברים בשבילנו. היא נציגת מזכרת בתיה. זהו, מי בעד אישורה של ציפי? 7 בעד, אתה בעד רן, מה עם 4 נותרים? נמנעים, נגד? נמנעים, 4 נמנעים. אוקיי. סעיף אחרון, סעיף 8, בהמשך לפנייתו של רן, אנחנו נבקש רק לסכם בינינו את מועדי ישיבת המועצה, שלא יקרה את מה שקרה. אני אומר את זה פה... לא, אני מעלה הצעה חדשה, על מנת שאני, בגלל המצב החדש, אני בימי ראשון לא יכול בערב, ולכן אבקש שזה יהיה ביום רביעי. רן, אם שאמרת לי או ראשון או רביעי, אתה ביקשת, אני מציע את יום רביעי, או הראשון או השני בכל חודש. מבחינתי זה מקובל על כולם, אז אפשר לאשר את זה. רק שיהיה קבוע, יום רביעי הראשון או השני? אבל אני אגיד לך איפה הבעיה, אני בעד שיהיה או הראשון או השני. אגב, בוא נעשה דבר כזה, בסדר? בוא נקבע את הראשון. אני לא יכול בקביעות בראשון, לפחות לא בשנתיים הקרובות. בסדר? אז אני לא רוצה להטעות פה ואחרי זה לסבך אתכם ולהזיז עוד יום, להוריד עוד יום, זה מטרטר את כולם. אתם ביקשתם את יום רביעי. יום רביעי אתם, אבל אורי מכיר את זה ואתה מכיר, יום רביעי סיכמנו שזה אפשרי, זה היה חלופה שנייה. א', אגב זה מה שסכמנו בהנהלה. תעשה בזום. עשינו ראשון ורביעי. אני מבין שיש לך... שבוע. זה ברור, זה לא עושה... ברור. אגב, האחרון, אותי לא מעניין מתי יש ישיבת מועצה, כי אני מקבל שכר. במקרה הזה ספציפית יום ראשון, יש לי משהו ש... מה ההצעה ביום רביעי? אני אציע... שבוע ראשון או שבוע שני. או שבוע ראשון או שבוע שני. אבל זה חייב להיקבע מראש, זה לא יכול להיות בהפתעה. לא, זה לא יכול. אנחנו נודיע את הראשון, נודיע קבוע הראשון, ואם אנחנו לא נוכל בשבוע ראשון, מכל מיני טעמים, חומרים לא מוכנים, נודיע לפחות, הכללים אומרים, 5 ימים לפני? לא, התחייה, 5 ימים לפני? כן, 5 ימים לפני, אפשר להודיע, מה לא? על תחיית מן המניין, לשבוע קדימה. התחייה, אפשר לעשות הצבעה ולדחות לכל מועד. לא לכל מועד? אמרתי, יום רביעי הראשון, ואם יש בעיה, אנחנו נקבע ליום רביעי השני. הנה, אז הנה, היא מאשרת. אבל אני מסביר, היה פה מקרה חריג, שהוסבר גם למי שהוסבר, וזהו. לא, אף אחד לא עשה את זה בכוונה. אבל לא יחזור. אבל לא יכלתי ביום רביעי, זה מה שאני אומר לך. לא יכלתי. אבל יש לנו גם אנשים, אתה רואה שאנחנו כבר... אתה לא יכול, אתה הולך ל-15. טוב, חברים, אז אנחנו מסכמים, רק אני אתן לך יפית. הרביעי הראשון בכל חודש. במידה... או הראשון או השני. רגע. החודש, הרביעי הראשון. אם יש בעיה ב5 ימים לפני יום רביעי הראשון, אנחנו יכולים לדחות בעוד שבוע. זה החוק. זה החוק. בסדר, יפית, רצית. דוד, אם יש בעיה, להציף אותה לפני, לא רק 5 ימים. אני אשתדל לפני. לא אתה. אגב, אני כבר נפתרה הבעיה, אני יום ראשון. קבל אותה. את יכולה להוביל אותה, יפית. אני יכולה להוביל, אני רוצה להוביל. בבקשה. אבל אני מכירה גם את ההנחיה שעובדי מועצה לא יכולים לדבר איתנו אלא רק דרך המנכ"ל. רגע, אז אני אעשה סדר. איך אנחנו יכולים להוביל ועדה אם אין לנו קשר ישיר לעובדי המועצה? אז אני אעשה סדר. קודם כל, זאת ההנחיה והיא תעמוד בעינה. חברי מועצה שאינן מחזיקי תיקים ואינן יושב ראש, הרי בישיבה הבאה אנחנו נאשר פה יו"רים חדשים. יו"ר ועדה, אגב, זה תפקיד שיש לו את הוועדה שלו.
מבחינת למה אנחנו עושים את זה. אגב, זה לא סתם. גם אני, יפית, חשוב שאת שואלת את השאלה, כי זאת שאלה טובה. אני ב-2013, כשנבחרתי להיות חבר מועצה, הרי אף אחד לא ענה לי, לא ענו לי, לא התייחסו אליי, סיפרתי לכם. מה שאתם מקבלים היום, אהוד היה, הייתי חבר מועצה. אנחנו לא מקבלים, לא עונים לנו. אתם מקבלים תשובות על הכל. לא עונים לנו. אפילו לא חוזרים אלינו. מה זאת אומרת? תפסיקו לענות לנו. מהרגע שהסתיים ההסכם הקואליציוני, לא עונים לנו. אני לא מכיר את זה. אני לא מכיר את זה. בוא אגב, מאשימים אותך. תענה, אז תענה בבקשה. לא עונה. תן לו לענות. הגברת פה לא עונה. לא, היא עונה דרכו, הוא ביקש. לא, מה זה היא עונה דרכו? היא יועצת שלי. היא לא יועצת שלך. היא לא יועצת שלך וגם לא שלי. היא לא יועצת שלי ולא שלך. לא כל שאלה אני אלך לנועם, רן, היועצת המשפטית צריכה לענות לכולם. שאלת, אז אני משיב לך. עבודה מול ראשי, אני אומר לך את זה גם כשאני הייתי חבר מועצה, וככה זה בכל הרשויות. חברי מועצה באופוזיציה, בשביל שלא יהיה מצב של חוסר סדר, פונים מסודר דרך המנכ"ל ומקבלים תשובות. לא מכיר פנייה אחת שלא נענתה. גבי, גם אם זה לקח כמה יש ימים. עשרות פניות, אנחנו ניתן לך רשימה כזו של פניות. הנה, בבקשה. כולל איפה ה-SLA? יש תשובות, יש תשובות. SLA יתקבל, הוא אמר, הוא יקבל. רגע, שנייה. לא יודע, אז SLA על זה, הוא ייתן לך אותו. הוא לא עונה. אבל אתה אומר עשרות, SLA הוא ייתן לך. עכשיו נתתי לך דוגמה אחת. תן לי עוד דוגמאות, שנייה, תן לי עוד דוגמאות. אני אתן לך עוד דוגמא. ישבת איתי שאלתי לגבי הגיזום של האקליפטוסים שם בוואליבר, אם זה יתבטא בגלל בטיחותית או בגלל שאתם רוצים... הוא ענה לך או לא ענה לך? והוא ענה לי, תודה רבה. לא, ביקשתי ממנו מיד, אני מבקש לדעת מי זה האגרונום, עד עכשיו הוא לא ענה לי. וביקשתי לראות את ההנחיות של האגרונום לגיזום של העצים האלה. ביקשתי את הרשימה של כמה תלונות יש במוקד. אבל זה עוד פעם מוקד, הוא ייתן לך. הוא ייתן לך. וכמה תלונות מחוץ ל-SLA יש במוקד. מה אתה אומר לי? וכמה זמן הם... רן, מה אתה אומר לי? אתם שולחים המון פניות. לא, זה רגע, חצי שנה. אני אשיב לך, תן לי להשיב. אתם שולחים המון פניות, המנכ"ל עונה לכם. לבוא להגיד שפה לא עונים לחברי המועצה בצורה מכובדת, עניינית. לפעמים, אם ה-SLA יתעכב, הוא ינתן לך. אין מצב שבמועצה, במזכרת בתיה, לא ייתנו תשובה לך ולחברי המועצה. אבל זה מה שקורה. אבל רגע, בפועל, אז יתעכב קצת, קבל את התשובה. לא עונים לי, מעולם לא היה מצב שחבר המועצה לא יקבל מענה. אין דבר כזה. אפילו היא לא אומרת לי, רן, אני אחזור אליך עוד כמה ימים. בבקשה, אהוד. שאלתי האם הדיווח שהיא נתנה לממונה במשרד הפנים היה שקר. זאת הייתה השאלה שלי. השאלה עדיין בעינה עומדת. זה מוקלט, רן. גם נורא צורם. זה לא מוריד מכבודך. דברו יפה. אתה גם אדם מכובד, עזוב, נו, עוד כנס לזה, לא צריך. כולנו פה קצת באמוציות, אנחנו מכבדים אחד את השני, אנחנו חברים. אני אסביר לך מה הכעס הגדול שלנו. אני מבין אותך, אבל אפשר לעשות את זה בחברות. כי מבחינתנו, אני לא באזור הזה הרבה שנים. והיועצת המשפטית, מבחינתי היא יועצת משפטית של גם כולנו, שלי. של כולנו. אני צריך עזרה שאתם משנים את מועד הישיבה. החלטה שלי, בגלל המצב. אני שואל אותה, האם זה בסדר? היא אמרה לי שכן. אז אני שואל אותה, האם התקיימה אתה יודע מה היא הצבעה? עוד אמרה? היועצת המשפטית פה, אז אני פונה אליה גם. היא גם אמרה, היועצת המשפטית, שהישיבה מיום 3 בנובמבר לא הייתה. אז הנה יושב פה ממלא מקום ראש המועצה, שפנה אלינו בקבוצת הוואטסאפ של חברי המועצה וביקש לדחות את הישיבה של 3 בנובמבר ל10 בנובמבר. אבל לא יצא זימון, נכון אלעד? יצא זימון לשלישי? יצא זימון ל3 בנובמבר. לא, אבל תגיד לא, כי יש כזה חבל שתתקן. אל תיפול מזה יש. יצא לך זימון למייל? יש לנו הסכמה בשולחן. ביום הראשון לכל חודש. אוקיי, כן. זה 3 בנובמבר. ולכן מר משולם, ממלא מקום ראש המועצה, פנה אלינו וביקש לדחות. לא, ממלא מקום זה אהוד. פנה וביקש לדחות משולם, פנה וביקש לדחות אותו בקבוצת הוואטסאפ. אז כשפונה היועצת המשפטית למשרד הפנים וכותבת במפורש, 3 בנובמבר לא היה מעולם, אני מציע ליועצת המשפטית לבדוק את הדברים לפני שאת כותבת את הדברים האלו. כי אם הנחות המוצא שלך,
ואישרת הרכב דירקטוריון מסוים, ואז פתאום הוא השתנה. תודה על הטיפ. אני נועל את הישיבה, תודה רבה. אפשר לעמוד גם לקבל את העובדות כמו שהן. תודה לכולם.